שנים אני מוחק את כל המיילים האלה שמציעים תרופות בהנחה, עד שלפני חודש אמרתי, יאללה בוא ננסה, מה כבר יכול להיות? מה? מקסימום? נחטוף כמה רעידות, איזה גירוי, הקאות, אביתות, כאבי ראש, הזיות. מדי שנה בשנה נפגעים אלפי אנשים עקב נטילת תרופות מרשם מזויפות. אל תהיה שפן ניסיונות. תרופות מרשם קונים רק בבית מרקחת מורשה. באדיבות פייזר.